בהצלחה. התלמיות. אני? זהו. ברוכים הבאים לעוד חרוז בשרשרת סיפורי 555 מבית היוצר של יעל מילו. היום אנחנו בתוכנית 555 סרנדיפיטי שהתחילה דוקטור טילמן, תמרה טילמן, בה מספרים על אירוע אקראי, אירוע שקרה שלא במקרה, משמעותי בחיים שלך והשפיע עלייך ועל אנשים אחרים. בקיצור, מקרה סרנדיפיטי. אנחנו נתבונן במקריות הזו בעיניים של פילוסופיית יקום מקביל. גם את בוגרת וגם אני בוגרת של יקום מקביל, שאותה מלמדת תמרה טילמן, איך סרנדיפיטי אינה מקרית, ואיך ניתן להשתמש במתכון שהיא יצרה לסרנדיפיטי, ונוכל להרחיב את הפוטנציאל שלי, שלך, של כולנו. והיום אנחנו מארחים את רונית שלח מורטון, יועצת ארגונית, פסיכותרפיסטית, שיצרה מרחבים בטוחים, שבהם אנשים בוגרים, משפחה, משפחות וקהילה, יכולים לצמוח, להתפתח ולגלות את עצמם. רונית בכלל, אישה של גם וגם. אני ממש שמחה לראיין אותך כאן. תודה רבה רבה רונית, אני מאוד שמחה על ההזמנה להתראיין, והמון תודה לתמרה וליעל ולרחל שכאן איתנו על הטכני, ובאמת אני שמחה ומתרגשת במיוחד שזו את מראיינת אותי רונית, כי במפגש שיצא לנו להיות עם תמרה של היקומיסטיות של בוגרות הקורס, אז יצא לי לשמוע את האירוע הסרנדיפיטי שלך ושל אנה, סביב הקלפים שנשמע עליהם בהמשך, של הצופן העוברי והעיצוב שלהם, שזה באמת חיבור מיוחד מאוד, אז ישר ספרי רציתי לנו לפגוש קצת אותך. על עצמך, איך פגשה אותך הסרנדיפיטי? וואו, שאלה ממש ממש טובה. הסרנדיפיטי נדבר עליה עוד קצת בהמשך, אני אציג את עצמי, אני פסיכותרפיסטית, מדריכת הורים, ועוסקת בפיתוח ידע והדרכה בעולמות התעסוקה. ואני עובדת בשלושת המרחבים שהזכרנו קודם, שאת ככה תיארת בהצגה שלי, של המעגל הפרטני, המשפחתי, החברתי, הקהילתי, ובתהליכים איתי אני בעצם מסייעת לאנשים למצוא קרקע יציבה יותר ובטוחה כדי לנוע בצורה יותר חופשית בחיים שלהם. אנחנו בסביבה מורכבת, מלאת אי ודאויות וכאוטית, שבתוך הדבר הזה יש הרבה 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 מקום לסרנדיפיטי, אם רק מקשיבים ורק ערניים לכל האפשרויות, אבל המסעות האלה צריך לצאת מתוך מקום של ביטחון, ובאמת מי שמגיע אליי מוצא בעצמו, אני מסייעת לו בעצם למצוא בתוך עצמו את הביטחון ואת היציבות ואת העוגן הפנימי שלו, כדי שיוכל לפתוח דברים וכמו שאמרתי לצאת למסע של גילוי גם של עצמו, גם של הסביבה שלו, ולהסתכל באור אחר על המציאות. אנשים שמגיעים אליהם בדרך כלל מגיעים עם איזשהו כאב או עם איזשהו קושי, ובעצם משם אנחנו יוצאים למסע של מציאת עוגן של ביטחון ויציבות כדי לנוע בתוך הסביבה הלא ודאית שהיא החיים שלנו, ולצאת לעשות את זה ולמצוא חיים עם תחושת ערך ומשמעות יותר נשמע גדולה. מרתק. תודה רבה. אני רוצה לשאול אותך, איך היום אפשר לעזור לנערים ובני נוער בכלל ולמשפחות שלהם ליצור מרחב בטוח? מה זה? מה זה להיות במרחב בטוח היום? אז עבור משפחה, קודם כל, כמו שדיברתי, המעגלים הם מתרחבים, הם מתחילים מהפרט והמשפחה, אבל כאשר ילד נולד, אז המרחב הבטוח הראשוני שאמור להיות לו זה המשפחה שלו, ובעצם בהדרכת ההורים, שאני מתמקדת בהדרכת הורים למתבגרים, אבל בכלל בהדרכת הורים, המרחב הבטוח הוא ליצור לילד מקום שהוא ממנו יכול לצאת להתנסויות, וזה נעשה גם דרך התקשורת, בראש ובראשונה דרך תקשורת טובה ובניית מערכת יחסים טובה
בין ההורים לבין עצמם ובין ההורים לילדים כמובן, ובהמשך לתת להם מרחבים להתנסויות ולעצמאות וללקיחת אחריות שלכל ילד במשפחה, זה לפי כמובן מה שמותאם לגיל שלו וליכולות שלו, אבל אני בעצם בהדרכה של ההורים אני עוזרת להם להבין קודם כל מה החזון ההורי שלהם, מה המטרות שלהם, לא רק איך הם היו רוצים שהבית היום יתנהל, אלא קודם כל איך הם רואים את הילדים שלהם כאנשים בוגרים, ומתוך זה בעצם ביחד אנחנו גוזרים את המשמעויות שיש לזה ביום יום, בבית, באופן שבו מקימים את הילדים בבוקר, איך שולחים אותם למסגרות החינוכיות, איך מקבלים אותם, במה הם עוסקים, מלבד הלמידה או הגן, ואיך התקשורת בבית נעשית. וזה המקום בעצם שבתוכו אני גם נותנת להורים ידע והבנה, כל גיל עם מה שמתאים לו. גיל ההתבגרות הוא גיל עם הרבה מאוד אתגרים, המשמעות שלנו כהורים משתנה, הסערות הפנימיות, אם אנחנו מדברים על יציבות פנימית בגיל ההתבגרות, הסערות הפנימיות לפעמים הרבה הרבה יותר גדולות מהסערות בחוץ, וצריך לייצר את האיזון ואת הוויסות, ובהדרכת ההורים אני עוזרת להם להבין איך הם יכולים להיות שם גם כמנהיגים וגם כעוגן עבור הילדים שלהם, אה, עם הרבה התנסויות של סביבה בטוחה והרבה טעויות בתוך מקום אוהב, בטוח ומאפשר. אני סקרנית ממש, אחרי שמצליחים לאפשר לבני נוער ולמתבגרים לחיות במרחב בטוח, איך מצליחים לתת לקהילה שלמה תחושה שהקיום שלהם במקום ומרחב בטוח. איך זה, במה זה שונה? זאת שאלה טובה, אני חושבת שהאתגרים אחרים, רק שבמקום המשפחה מכניסים את המילים או את המושג של ארגון או של קהילה, ובכל מקום כזה האתגרים קצת אחרים, אבל העקרונות מאוד מאוד דומים. אנחנו רוצים לאפשר ולייצר תקשורת בין התושבים או בין העובדים באותו ארגון, לייצר תקשורת טובה ומיטיבה, שזה נכון גם למנהלים כמובן, וגם לעובדים בינם לבין עצמם, וליצור סביבה שהיא מאפשרת חדשנות ויצירתיות, מתוך המקום גם של תקשורת, אבל גם של מציאת היציבות והביטחון והיכולות, לראות כל עובד, כל אדם עם היכולות שלו. בתוך מרחב קהילתי זה לעודד הרבה מאוד מפגשים, גם רב דוריים, גם של השונות שקיימת בתוך הקהילה. כמובן לזכור שהמרחבים האלה צריכים גם להרגיש בטוחים ונעימים מבחינת המרחב הפיזי, אני לא מומחית בזה, אבל שיהיו מוארים, שיהיו מזמינים, שיהיו באמת מקומות שהם נגישים ונעימים לחברי אותה קהילה. תודה. יש לך סלוגן, רונית, יש לנו, אה, אני אשמח שתגידי אותו באנגלית, אבל אני אקריא לך אותו בעברית. אוקיי. מקן עוטף לרשת ביטחון תומכת. ביטחון פנימי שהופך לחוסן קהילתי, שתומך ביטחון פנימי. אני צריכה תרגום. אז כן, יכול להיות שאני צריכה קצת לפשט את זה, אבל הרעיון שעומד בבסיס הדבר הזה באנגלית זה באמת נשמע קצת יותר טוב. From safety nest to safety net. Uh, how inner security becomes collective resilience, שבעצם הסלוגן הזה מדבר על ההדדיות שיש בין היצירה של הביטחון מסביב לנו בסביבה הפיזית או החברתית שלנו, לבין הביטחון הפנימי שאנחנו מייצרים ובונים בתוך עצמנו, ושני הדברים האלה פועלים בהדדיות מאוד מאוד גדולה. אדם כדי לבנות בתוכו את העוגן היציב והבטוח זקוק לסביבה, דיברנו על המשפחה, על ההורות, וכדי שהוא יוכל אחר כך להמשיך ולהיות חלק פעיל בקהילה או בחברה שהוא נמצא בה, בוודאי מתבגרים, הם צריכים גם להרגיש שייכים ולפעול בתוך הסביבה שהם קיימים בה. עכשיו, לפעמים בכל מיני גישות זה עלול להישמע אולי כאבסורד, אבל ככל שאדם תורם ונותן לסביבה, לחברה ולסביבה שבה הוא נמצא, ככה תחושת הביטחון, היציבות והערך הפנימי שלו גדלה. זה לא סותר, אלא זה ממש בונה אחד את השני. אז אני רוצה עוד קצת לדייק ולהגיד ולשאול, כל הזמן אומרים שעכשיו כל אחד עסוק בעצמו, ושכל אחד בתוך ביתו, ופחות מסתכלים על הסביבה.
ויותר חשוב לנו מה קורה למשפחה שלנו הפרטית. אז איך באמת הופכים משהו פרטי מלחשוב רק על עצמי, שגם ככה זה קשה לחשוב רק על... לחשוב על עצמנו זה קשה. איך הופכים את זה לחשיבה קהילתית, או לארגון שאכפת לי מהארגון שאני עובדת בו? השכנים. היום ככה היה מקרה מאוד מעניין של שכנה בבתים פרטיים, שהיא ראתה מישהו זר בעינית שמטפס על השער. וכל השורה פתאום שאלו אותה, את מרגישה לא בטוחה? את רוצה עזרה? אבל אם זה לא מקרה כזה, איך גורמים לנו להסתכל על האחרים? איך באמת את עושה את זה? אני חושבת שהאמירה הזאת של קדושת האינדיבידואל היא עומדת במבחן המציאות בכלל בעולם ובישראל בפרט בשנתיים האחרונות. אנחנו ראינו כמה אנשים, יש הרבה מאוד אמירות על דור הטיק טוק שהלך ונלחם ועשה דברים באמת, סיפורי גבורה שלא יאומנו. ואני חושבת שהעניין הזה של ההסתכלות של האינדיבידואל על עצמו היא מאוד תלוי איפה מסתכלים. אם אנחנו נסתכל על מה שקרה בישראל בשנתיים האחרונות, ובעיקר אחרי הטבח של השבעה באוקטובר, וראינו שאנשים כדי להציל את עצמם מהכאב הנורא שכל החברה הישראלית הייתה בו, היו חייבים לצאת ונרתמו להמון המון יוזמות אזרחיות שבאמת פעלו בצורה יוצאת דופן במשך מעל שנה, וחלקן ממשיכות עוד עד היום. ואנחנו יכולים בעצם לראות שהיציבות והעוגן נוצרו על ידי זה שלקחתי חלק בעשייה שהיא חברתית, שהיא תרומה, שהיא פעילות למען אחרים. וילדים מגיל כלום, ראינו אותם לוקחים חלק בפעילויות המשמעותיות האלה לטובת החיילים, לטובת המפונים, לטובת האנשים שנפגעו במלחמה. ואני חושבת שדווקא אם אנחנו מסתכלים בעיתות מצוקה כל כך גדולות, כמו שאנחנו חווים בשנתיים האלה, אפשר לראות את החיווט המאוד מאוד בסיסי וראשוני של אנשים. אנחנו בני אדם, אנחנו בני אנוש, אנחנו שורדים כשאנחנו חלק מחברה, ובעצם העוגן הפנימי שלנו והביטחון והיציבות קורית כאשר אנחנו חלק ממשהו שהוא גדול מאיתנו, כמו החוליה הזאת בשרשרת, החוליה היחידה ב-555, אולי היא משמעותית, אבל היא לא משמעותית כמו כשהיא חלק משרשרת כזו. נכון. אני אחזק את דברייך. ואני אומר לך ככה בסיפור אישי, עוד אחד קטן, שאחותי הקימה חמ"ל בזיכרון, וזה פשוט מטורף שהיא סובלת מפיברו ומהמון המון כאבים, והם פשוט לא היו קיימים במשך כל השנתיים האלה. אז אני וואו, ממש מחזקת את מה שאת אומרת. הנתינה הזאת היא החלימה ואפשרה לה ממש המון, מרפאת. ממש מרפאת. אמ, יכול להיות, אני רוצה ככה לשאול אותך, שזה שאת מגיעה מהקיבוץ ואני מגיעה מהעיר, אז לי יש קצת יותר ספק. יכול להיות שזה שגדלת גם בלינה משותפת, אמ, האם מכאן המקריות או מכאן הדבר שאת בוחרת לשים עליו את הדגש בעשייה שלך? אני חושבת שזאת שאלה טובה, ומכיוון שאנחנו נוף ילדותנו, אז אני מניחה שיש השפעה מאוד משמעותית לאופן שבו אני גדלתי. גדלתי בלינה משותפת, בקיבוץ, וזה לטוב ולרע. אני נולדתי לתוך קבוצה. מיד, כאילו כמו שמדברים על סיפורי תאומות, אני מיד הייתי חלק מקבוצה, כבר בגיל 3 ימים, הייתי חלק ממשהו שהוא לא רק אני, ולא רק המשפחה שלי, והייתי שייכת לקבוצה כמעט כמו למשפחה שלי, אבל זה לא אבל, והגדילה שלי, החינוך שלי, אני חוויתי את חוויית הילדות שלי בקיבוץ כמקום מאוד מוגן ובטוח ואוהב, משפחה עם קשרים מאוד מאוד טובים בתוך המשפחה, למרות הלינה המשותפת, וזה שהייתי כחלק מקבוצה לטוב ולרע, עיצב גם את מי שאני היום. אז אני חושבת שהסיפור הזה של אופן הגדילה שלי כן
עם השנים הבנתי שזה חלק מהכוח שלי גם לראות את שלושת המעגלים האלה, ושההדדיות הזאת יש לה כוח, יש לה ערך. אנשים יכולים למצוא את העוצמות שלהם הרבה פעמים, דווקא כשהם חלק ולא רק כשהם מסתכלים רק על עצמם בתוך עצמם. אז אפשר להגיד שהבית הוא המיני קיבוץ. גם אבא, והבא, אימא ומלא אחים זה כזה קיבוץ כן, זה שנותן לנו ומפתח לנו מיומנויות כאלה של לראות. בכל מקום. זה נכון, יש אנשים שמחוברים לקבוצה ופחות מחוברים לקבוצה, ונראה לי ששאלת על המקריות, ונראה לי שהלכתי רחוק עם המעגלים והגענו לילדות, אבל את, רונית, מדברת על זה עוד מעגל אחד פנימה, נקרא לזה, עוד מהרחם, עוד מטרום הלידה, וממש היום יש לי צמרמורת כשאני מזכירה את זה, כי ממש הבוקר הייתה לי את הזכות לחוות איתך את המין מפגש הזה עם הצופן העוברי, והתרגשתי מאוד מהגילוי הזה שהיה לנו, שהיה מאוד מאוד מדויק ומחובר גם לעשייה שלי, ואני אשמח גם שתספרי על הצופן העוברי, על השיטה ועל הכלי, וגם אם תוכלי לשתף למה לך כל כך חשוב שמאמנים ומטפלים כמוני יכירו את הכלי וישתמשו בו. וואו, היה לנו בוקר באמת משובח היום, נכון. כשהתכוננו למפגש הזה, ושמעתי אותך, הקשבתי לך, ושמעתי את המילה ביטחון, ושמעתי את המילה ביטחון, וכמטפלת ומטפלת, וכמי שמנחה מטפלים, אני הבנתי שאני חייבת לעצור, ואנחנו חייבות לגלות, מכיוון שכשאנחנו בתוך הרחם, אנחנו עובר, ידוע, והיום גם המדע וגם הרפואה אומרים, זה הזמן בעל ההשפעה הגבוהה ביותר על מי שאנחנו. אנחנו מתכוננים כשאנחנו ברחם ליציאה שלנו החוצה. אז בטח אם את בת קיבוץ, את יוצאת כבר אל החיים, אל החוויה הזאת של הקבוצה, את יודעת כבר מה יש שם בחוץ. ואז אני שואלת אותך, כשאת ברחם, מה את מבטיחה? כי אנחנו יודעים שעובר לא מוגן ברחם, הוא חווה את כל החוויות של אימא, בפיזי וברגשי. אז כל מה שאימא אכלה, אסור לעשן, אסור אלכוהול, כי זה מגיע ישירות אל העובר, אבל גם מה שאימא הרגישה. את הרגשת את הדבר הזה, את הנחיצות הקהילתית, את המשמעות, את הביחד, את הרגשת את זה. ואת יצאת עם המסר הזה לעולם, אני אבוא ואני אחזק את הביטחון, אני אחזק את הקהילתיות, אני אתן לזה מקום. ואז שאלתי אותך, מה הבטחת בהסכם העוברי שלך מול מערכת היחסים שלך עם ביטחון? וזאת הייתה תשובה גם לך וגם לי, שלא תכננו נכון. מאוד להתרגש מקרית מזה. שלא במקרה. מאוד מקרית שלא במקרה, ונשארנו ללא מילים. כי השיטה הזאת עוזרת למטפלים לפענח זמן בחיים, רגע בזמן, שעוד לא היו בו מילים. לעובר אין מילים, הוא לא יכול לצעוק. אמא, יש רעש בחוץ, אני צריך שקט. הכל מגיע דרך רטטים ותחושות, ובעזרת התהליך הפענוח, אנחנו יכולים לגלות משהו שיכול לפתוח לך דלת. למה אני כל הזמן כל כך חשוב לי להגיע לבני נוער, לילדים, להורים, למשפחות, ולגעת דווקא ברובד של הביטחון? ופגשנו את זה היום. אז הצופן העוברי הוא כלי שפשוט יכול לעזור למטפלים לגעת בעולם הרגשי, ואני קוראת לזה להיות תומך ותומכת רגשית בשיטת הצופן העוברי. איך באמת לגעת בשכבה אחת מתחת לילד הפנימי. כשאת הולכת לבני הנוער, ואת יודעת שהם גם היו בני 3, ועכשיו את תיגשי לשם, ואת תדעי שהם גם היו עובר, ויש לזה השפעה. השאלה שלך תשתנה. ההתייחסות שלך כבר תגיע ממקום חדש. זאת נקודת המבט החדשה, נקודת מבט נוספת, שעוזרת לנו לעזור לאנשים להבין את ההתנהגות שלהם, את התגובות שלהם, ואת מה שהשפיע עליהם. ומה שקרה מעניין, זה לנו זה מרתק. הבוקר השפיע על שתינו.
ממש. וזה ממש מחבר אותי גם באמת למפגש הזה שהיה לי עם תמרה, שבעצם החידוד הזה של הביטחון, את הוספת לזה עוד רובד, ובעצם במפגש עם תמרה, כשעסקתי בשלושת המעגלים האלה, אבל לא תחת מטריה אחת, ותמרה ככה במיומנות של כירורגית, נתנה לי את המטריה של הביטחון, שזה ממש הרגיש לי כמו בול פגיעה, וכמו שאת רואה זה מתחבר לי באמת לכמה מעגלים, וגם למעגל הזה שעוד לא ידעתי שידעתי, אי שם בעוברות שלי, שזה גם כן בזה, זה הפך לעוד רובד של סרנדיפיטי, שזה מה שאני עוסקת בו היום. אני רוצה ככה לחזק אותנו, את שתינו. כל מי שבוחר להיות מאמן ומטפל, יש לו תמיד כוונה טובה לאפשר למי שמגיע לקבל עזרה, להרגיש בטוח, להרגיש מוגן. ואני חושבת שמה שפגשנו היום זה היכולת הזאת שתרגישי מוגנת כשפתאום אנחנו יורדות לעוד שכבה מתחת לצופן העוברי, לרדת לעומק, למה מוצפן בתוכך. וזה היה ממש מבחינתי מקריות. לא תכננתי, לא חשבתי על זה ב8 בבוקר, גם אני ואני לא. גיליתי את מה שתמרה אומרת, לעשות את הניתוח הנכון. אז השיטה הזאת עוזרת לעשות את הניתוח הנכון ולגעת בנקודת אור, ובאמת להיות באיזושהי חוויה שמאפשרת צמיחה. גם לך זה אפשר וגם לי. לגמרי. כי גם צמיחה וגם אני חושבת שינוי, דיברנו על זה של בעצם יש פה אפשרות לבחור מחדש, יש את ההסכם ויש את איך זה נראה עכשיו בחיים, נכון? שזה... את רוצה לספר איך זה נראה עכשיו בחיים עבורך ביטחון? כשאת הולכת ללמד ביטחון, איך זה נראה עבורך היום? מערכת היחסים עם ביטחון? אז מה שעלה באמת מהשיחה של רונית ושלי, זה שאם הגעתי עם איזשהו הסכם שחתמתי עליו של סדר וארגון ולאהוב את הדבר הזה, אז ההסכם החדש או ההזדמנות החדשה, היום זה היה ממקום של גם הרבה מאוד חושים, של משהו שהוא רב חושי ושל לידה מחדש, הייתה תמונה של אוזניות על בטן עם חיוך מאוד מאוד גדול, והמילה שמלווה את זה זה ללטף. ואני חושבת שזה הזמנה להגיע עם הרבה יותר רכות לתוך הסיפור הזה של הביטחון, ולא משהו נוקשה אולי של סדר וארגון, אלא משהו רך, קצת כמו מים שמלטפים סלע. וואו, וואו. אז הרגע הזה שאנחנו מבינות שכשאת עובר בתוך בית של קיבוץ, יש הכל סדר, הכל מאורגן, הכל ידוע, מי עושה מה, ויש תפקידים, ויכול להיות שאת שומעת את זה ואת אומרת, כן, ככה זה ביטחון, אבל אני אצא לעולם ומערכת היחסים שלי תהיה ממקום רך. אני אביא את כל החושים, אני אביא את כל היכולת גם לגעת, גם להרגיש, וגם לתת ידע וחוכמה, כי כל מה שאת למדת ואספת בדרך כלים, את מביאה אותם. והפעם, דרך כל החושים, גם מה אפשר לשמוע, מה אפשר לראות, איך אפשר להרגיש ביטחון, ואיך אפשר להריח ביטחון. כן, לגמרי, לגמרי. אז אני ממש מרגישה את האסימון, עוד אסימונים נופלים, רונית, ככה תוך יואו, כדי השיחה שלנו, אז אני לא מוותרת על המפגש הפיזי שהבטחתי לעצמי איתך איזה בהמשך. כיף. אז תודה רבה. אירחנו היום את רונית שלח מורטון, שיוצרת מרחבים בטוחים לאנשים ולחברות. תודה לך רונית, תודה יעל, תודה תמרה על כל מה שלא ידענו שאנחנו יודעות עכשיו, ועל המקריות שיוצרת לנו את החיוך הזה שמרוח לנו עכשיו על הפנים, ואנחנו ממש, לא מצליחות להשתלט עליו, זה מין תחושה כזאת שאנחנו מרגישות בבית, כי גם נגענו, בבית, סליחה. כן, כי נגענו במשהו כזה עמוק. ממש, וגם אני מרגישה הוקרת תודה, גם על ההזדמנות של השיחה הזאת, וגם על תודה רבה יעל ותמרה, גם על ההזדמנות וההזמנה. זה גם כשמתכוננים לשיחה, אז לכאורה יודעים מה הולך לקרות, אבל הנה,
קורים פה גם דברים קצת אחרים מהתכנון, וזה מרגש ופותח ומשמח. אז המון תודה על המרחב הבטוח הזה, להתנסות במשהו חדש ולהכיר עולמות חדשים, ולהיות חלק מהשרשרת הכל כך מרתקת וחשובה הזו. חמש, חמש, חמש. עוד חרוז במשפחת סיפורים אישיים מבית היוצר של יעל מילוא. ולדעת לחרוז חרוזים ולהשחיל, זאת מיומנות מוטורית שאנחנו צריכים אותה בכל מקום בחיים שלנו. אז תודה תודה רבה. רבה. תודה רונית, תודה יעל.